היי מעיין, היי טל. אז תודה רבה שנפגשת איתי ונשמח אם תספרי קצת על עצמך. אוקיי, אז אני מעיין, אני גרה במיינץ בגרמניה, אני מדענית במכון מקס פלאנק, ואני במקור מישראל, למרות שכבר 9 שנים אני לא חיה בישראל. עזבתי לדוקטורט ב-2014, ומאז אני נעה לי בעולם האקדמיה אה, עד איפה שאני עכשיו. יש עוד משהו שאת רוצה לספר על עצמך? אה, אני לא יודעת, לא, אוקיי. לא כרגע. אלא אם כן יש משהו שאת רוצה שאני אכלול. אז את מדענית ואת אימא גם, נכון? אני אימא, נכון, יש לי בן זוג אמריקאי, יש לנו ילדה מתוקה בת כמעט שנתיים, ועוד אחד או אחת בדרך, אנחנו לא יודעים, אוקיי. שאמור להגיע אל העולם, נשמה שאמורה להגיע לעולם עוד כחודש וחצי. אוקיי, אני אשמח לדעת מה הביא אותך להתחיל לעבוד איתי, למה רצית בעצם להתחיל תהליך ליווי איתי? אז אני כבר הרבה מאוד שנים, מאז הנערות שלי בעצם עושה עבודה רוחנית מכל מיני סוגים. אה, אבל שום דבר מהדברים שעשיתי עד כה לא באמת הפך למשהו שאני עושה כל הזמן, או להרגל, ואני הרגשתי שלמרות הרבה ההצלחות הרבות שיש לי בחיים, אני א', לא מצליחה לתת לעצמי קרדיט, או להרגיש שאני מסוגלת ליהנות מהפירות של מה שהתאמצתי בשבילו. וב' הרגשתי מאוד מוסחת כל הזמן. זאת אומרת, הרבה מאוד פיזור וערבוב, אה, והרבה, וממש הרגשתי שאני צריכה איזשהו משהו שיעזור לי ליצור יותר פוקוס בחיים שלי. מעולה. אוקיי, וספרי איך התהליך בעצם עזר לך, מה בעצם השתנה? אז קודם כל, הצורה שהחיים שלי, זאת אומרת, החיים שלי נראים אחרת מבחינת איך היום שלי נראה. וזה מתחיל מזה שאני קמה בבוקר בלי שעון. לא תמיד זה עובד, זה לא 100%, אבל אני קמה בבוקר בלי שעון. אני עושה שגרת בוקר שכוללת תנועה, כתיבה ומדיטציה, שבעצם עושים איזשהו פריימינג לכל היום שבא אחר כך, ומפקסים אותי. אה, והיום גם מסתיים בכתיבה ומדיטציה, וזה פשוט שני עוגנים שנכנסו לתוך החיים שלי, אחרי וזה מחליף מצב שבו אני קמה לסנוז השביעי או השמיני או העשירי של השעון המעורר, או לזה שהבת שלי קמה ואני חייבת ללכת אליה, והכל, הבוקר נראה נורא נורא לחוץ וחסר סדר, וזה החליף את המצב שבו אני הולכת לישון מאוד מאוחר, עם כל מה שקרה כאילו עכשיו בישראל, אז ללכת לישון כאילו פשוט עם הפלאפון על החדשות. זאת אומרת, הרבה הרבה דברים בתוך החיים שהם מאוד מזיקים, אבל מצד שני מאוד ממכרים, פשוט תופסים הרבה פחות מקום עכשיו. אה, ובנוסף לזה, התהליך שעברתי איתך הביא אותי באמת לייצר איזשהו חזון לאיך אני רוצה שהחיים שלי ייראו, ולדעת, זאת אומרת, להתחיל לצעוד על השביל בדרך לחזון הזה, בצורה מאוד מאוד אקטיבית.
גם אם אני לא רואה את הפירות, כאילו, את הפירות של זה מיד עכשיו, ככה, פה, שם. זאת אומרת, פה מול העיניים שלי, יש בי את ההבנה ואת הידיעה שזה יקרה, יש בי את ההבנה ואת הידיעה שכל מה שאני צריכה כדי לקבל את המטרות שלי, כדי להשיג את המטרות שלי, יהיה זמין ברגע שאני אצטרך אותו. משהו מאוד השתנה בגישה שלי כלפי עצמי בתוך המסע שאני עוברת. זה ממש משפט מדהים ותודה. שאמרת, ממש ממש משפט מדהים. כאילו משהו השתנה, איך אמרת? משהו השתנה בי ביחס לעצמי במסע שאני עוברת. כן, ואיך אני מתייחסת לעצמי תוך כדי המסע. זאת אומרת, האם אני מסתכלת על עצמי כ"את לא מספיק", Mm. או האם אני מסתכלת על עצמי כ"וואו, איזה כיף לעבור איתך את המסע הזה, איזה כיף לראות אותך גדלה ולראות לראות את השינוי שאת עוברת". ואחד הדברים שהזכרתי קודם זה באמת העניין הזה של כשאני נתקלת באתגרים, אם קודם הגישה הייתה מאוד להילחץ, מאוד לרדת על עצמי, מאוד להסתכל על זה, גם אם עברתי את האתגר, כן? גם אם אני יודעת שאני אעמוד באתגר הזה. אמ, אז זאת אומרת, השינוי הוא באיך אני מתייחסת לעצמי כשאני נתקלת באתגרים, מה הדברים שאני אומרת לעצמי, מה המנטרות שחוזרות לי בראש. אמ, וזה אולי יישמע קלישאתי, אבל אני חושבת שכאילו להגיד לעצמי זה קטן עלייך, ואת יכולה, ממש שינה לי הרבה בתפיסה. כן, אתה יודע, כי זה נורא קל להיות ציניים כלפי זה, נורא קל להיות ציניים כלפי המשפטים האלה, שכאילו הם כזה, אוי נו, זה סלף-הלפ בשקל, כאילו. אבל זה לא. אני חושבת שמי שמסוגל להגיד לעצמו את זה, חייב שתהיה לו קודם הבנה. והבנה זה לא רק לקרוא איזה משפט או פוסט בפייסבוק, הבנה זה להיכנס לתהליך כמו שאת עשית, ולהסכים לתת לדבר הזה לחלחל כל יום. כשאת מהמם. מדברת על שגרה שלך, שיש לך שגרה של כתיבה, של מדיטציה, יש לך גם שגרה של למידה, כי את כל פעם למדת משהו, ולא אמרת את זה, אבל אני אומרת, כי אני יודעת שאת לומדת, אז את כן. בעצם גורמת להבנה לחלחל, וכשההבנה מחלחלת, אז אנחנו אומרים את המשפטים האלה לא כי שמענו איזה מנטור מדבר שנייה בפייסבוק, או שצפינו באיזה סרטון, אלא באמת כי יש לך את ההבנה של איך התודעה שלך עובדת, ולכן את אומרת לך לעצמך את המשפטים האלה, ולכן הם גם עובדים עלייך, כי את מהמם. ממשיכה מהמם. וממשיכה וממשיכה. את זה משאב שאני מושיטה עליו את היד, לוקחת אותו, משתמשת בו. כאילו, מדהים. אני לא מתחילה לחשוב על מה זה אומר עליי, או איזה כאילו, אין... זה גם עוד משהו, כאילו, אנחנו כל כך ציניים כלפי עצמנו כל הזמן, אנחנו כל כך ציניים כלפי העולם, ואוקיי, הציניות מספקת לנו איזושהי הגנה, אבל היא גם מונעת, היא חוסמת אותנו מבאמת מלהיות אנחנו ומלאהוב את עצמנו, להעניק לעצמנו אהבה ולקבל אהבה. וזה זה משהו שאני ממש מרגישה שספציפית התהליך איתך עשה איזשהו שיפט אצלי. אה, ואני בטוחה שהמון המון תובנות עוד יבואו מתוך הדבר הזה. תכתבי לי, אני אשמח אם תכתבי לי. זה ממש כיף לשמוע את זה, ממש כאילו, זה הסיבה שאני עושה את מה שאני עושה, וזה ממש כיף לשמוע את מה שאת אומרת, אז תודה, תודה רבה. כן, כן. נשמח לשמוע איך הייתה לך החוויה של לעבוד איתי. אז החוויה של לעבוד איתך הייתה מאוד מאוד נעימה, כי באמת הרגשתי שכל שאלה הכי מטופשת, גם אם כבר שאלתי אותה בעבר ושכחתי את התשובה, או גם אם יש את התשובה איפשהו באחד החומרים שנתת לי, אה, אז הרגשתי ש... שאת פשוט היית זמינה לתת את המענה בלי שיפוטיות. ובאמת,
אני מרגישה שכאילו, אני מרגישה שמצאתי אותך כמורה שהיא מחויבת לחלוטין לרווחה של התלמידה שלה, וזה משתקף במילים שאת בוחרת להשתמש בהן, זה משתקף בצורה שבה את נותנת מענה. אמ, אני מרגישה שיש לך יכולת מאוד מאוד להקשיב בצורה עמוקה, אמ, וזה באמת, וזה משתקף במענה שאת נותנת. תודה רבה. ושאלה אחרונה, אם יש מישהו שמתלבט אם לעבוד איתי או לא, מה היית ממליצה? ומה היית ממליצה לו לחשוב, או איזה רעיון היית יכולה לתת לו כדי להחליט? יש משהו שאת אמרת, אני לא זוכרת, בשלבים המוקדמים של ההיכרות שלנו, שקשור לתוכנה ושקשור לזה להיגיון כביכול שאנחנו עובדים איתו, של זה יקר מדי, אין לי זמן לזה, יש כל מיני דברים שעולים. אז אני חושבת ואני חושבת זאת אומרת, אין לי ספק בכלל שההשקעה הכי טובה שאנחנו יכולים לעשות היא בעצמנו. זאת אומרת, ההשקעה שתיתן לנו הכי הרבה פירות היא בעצמנו. אמ, אז כמו שאני רואה את זה, זה, זה השקעה. זה השקעה לטווח ארוך, זה לא בזבוז. אמ, ומה שכן, זה מקום שבו אתה מחליט לקבל, גם לקבל. את או אתם מחליטים לקבל את השירות שאת נותנת, שהוא יקר מפז. אז תודה רבה, זה נכון, זה המקום שלנו לקבל. צודקת מאוד, זה מקום שלנו להגיד, אוקיי, עכשיו אני רוצה לתת משהו לעצמי. עכשיו אני כן. צריכה לתת משהו לעצמי. וזה לא פשוט להגיע למקום. ואני כאילו לא, אין לי סטאשים של קאש, שזה אני נתתי את הדבר הזה לעצמי כמתנת גיל 40, אמ, ואני לא מתחרט על זה לשנייה. איזה כיף לשמוע. היה לי תענוג לעבוד איתך. תודה תודה, קר. רבה רבה. תודה על זה. וביי. נתראה ביי. בקרוב.